האם אני סיפרתי על השליחות של רולו ונאסר? אני צריך לחזור קצת. ב-1970 היה הספטמבר השחור. ב-70 שהיה כאילו... התחיל בזה שהחזית העממית לשחרור פלסטין של ג'ורג' חבש חטף מטוס, הנחית אותו על אדמת ירדן למורת רוחם של הירדנים, והמלך חוסיין החליט שצריכים לשים קץ למדינה בתוך מדינה. הפלסטינים, ארגוני ההתנגדות הפלסטינים, התבססו בירדן, ממש הפכו חלקים מירדן למדינה משלהם. והמלך אמר, זהו, זה מספיק. לקח את ההזדמנות, והייתה מלחמת אזרחים באמן ובסביבה, וגירשו את הארגונים הפלסטינים מירדן ללבנון. לפני שזה קרה, הם פנו כולם לעבד אל-נאסר שהתווך ביניהם. עבד אל-נאסר כבר לא היה האליל שהיה קודם, אבל עוד היה לו מעמד רציני. אז עבד אל-נאסר ניסה לתווך ביניהם בקהיר, והוא מת באמצע. פתאום. היה לו כנראה סוכר... מחלת סוכר, סכרת מאוד חמורה, מת. וכל הגאונים שמסביבו, הקצינים, מועצת הקצינים, התחרו ביניהם מי יהיה הנאסר הבא, ופתאום התגלה שהסאדאת הזה, שאיש לא החשיב אותו וששם אותו להיות סגן הנשיא מפני שהוא כל כך לא היה חשוב, תפס את השלטון. זה קצת דומה לאולמרט, איך אולמרט הפך לראש ממשלה אחרי ש... אריק שרון יצא מהמשחק, מינו את אולמרט לסגן ראש הממשלה מפני שהוא היה לא חשוב. והחשובים לא הסכימו ביניהם מי יהיה. השמו אחת הלא חשוב שם. זה בהיסטוריה קורה הרבה פעמים. ואז פתאום מתגלה שהאיש הלא חשוב הזה והלא נחשב הזה הוא לגמרי לא כל כך טיפש כמו שחשבו. סאדאת הגיע לשלטון, כולם חשבו שהוא טיפש, שהוא אפס מוחלט. לא רק בארץ, הייתי בביקור באנגליה, אבל כל המומחים אמרו שום דבר. אפילו המומחה שלי לענייני מצרים בהידיעה, בפריז, קוריאל, ארי קוריאל, מייסד המפלגה הקומוניסטית במצרים שגורש על ידי נאסר, ונעות נגיע אליו, גם אמר שום דבר. השום דבר הזה פתאום התגלה כאדם לגמרי לא מבוטל.